זה היה טעים בטח. זה אני לא אתן לה לאכול הרבה. יהיה לזה... גזים. מה עם גזים? אין לה גזים? ביום יש... יש... לבריאות. שומעת? תביא, אתה לא יודע. יש תוכנית לבריאות. מה, טלוויזיה? ברדיו, כן. דברים כל מרופאים. כן. אז השבוע דיברו על הנושא של אכילה, שזה... היה איזה פרופסור אחד שהוא אמר ש... ממש נעים. שלא... שהשמן של האבזים ושל האבוקדו הוא שווה ערך לשמן זית. אין שום עדיפות לשמן זית על פני שמן של האבזים ושל האבוקדו. אני יודעת שהאבוקדו טוב, אנחנו שמים לפעמים משתמשים בו, אבל זה מאוד טעם אבוקדו. היא לא תכנית? אני שמה לב. אני מוציאה ומחליצה. שמה. היא לא עשר. יש לי צי צבע, מה שלא יצא את זה. יש לי גם עצמה מהר שאני יכולה להכניס. זה כמו את זה, אבל זה שאין לו פיניים. יופי. היא לא עושה לך ניחיים. יופי, שהיא זרקה את זה לחוץ. אחלה חתיכה גדולה. הנה. כמו הגזלים האלה שהאימא מביאה את התולעת. הנה, היא חתכה חתיכה אותך. זהו, היא קלטה את הליסה. היא לומדת לך. ג'וג'י, כל הכבוד, ג'וג'י. כן, איזה ביצועים, סלע. איזה ביצועים. סתם בטפריים. טעים.